בגלל שיש קצת צעירים, לא נדבר על ממש נגיד את זה בראשי פרקים אולי. לאט לאט. טוב, עוברים ליום השני שיש בבריאה. נקרא קצת גמרא. ויאמר אלוקים יהי רקיע בתוך המים, והיא מבדיל בין מים למים. ויעש אלוקים את הרקיע ויבדל בין המים אשר מתחת לרקיע ובין המים אשר מעל הרקיע, ויהי כן. ויקרא אלוקים לרקיע שמיים, ויהי ערב ויהי בוקר, יום שני. אז בפשטות של התורה, התורה מספרת לנו פה על הבריאה שאלוקים ברא רקיע. היה העולם מים, ברא רקיע בתוך המים, והוא הבדיל בין מים למים. תהליך של בריאת העולם. בעלי המוסר מסבירים, הרי ידוע לנו הכלל שאין מים אלא תורה. יש כביכול שתי סוגי תורות. יש שתי סוגי תורות. יש תורה והיא מבדיל בין מים למים. יש רקיע שמבדיל בין המים מתחת לרקיע לבין המים שמעל הרקיע. הרקיע זה כמו איזה מסיכה, כמו איזה חומת ברזל, מחיצת ברזל כזאת שמפרידה בין מים למים, בין מים למים. לא כל תורה שהאדם לומד עושה רושם למעלה בשמיים. לא כל תורה שהאדם לומד עושה רושם למעלה בשמיים. עד כדי כך שיש בזה בשערי תשובה על שולחן ערוך, לא שערי תשובה של רבנו יונה, עד כדי כך שהוא מביא שמה בשערי תשובה בהלכות תעניות שמה, אדם שמקבל עצמו תעניות, סיגופים ודברים כאלה, שיש בני אדם שאם הם לומדים תורה, לא רק שזה לא מועיל להם התורה, אלא התורה הזאת כתוב והולכת לקליפות, למקום אחר לגמרי. זה תורה שהיא מתחת לרקיע. יש הבדלה בין מים למים. זה תורה שלא חוצה את הרקיע. ויבדל אלוקים בין המים אשר מתחת לרקיע ובין המים אשר למעל הרקיע. יש תורה שלא חוצה את הרקיע. כמו אדם בא עכשיו להתפלל. אדם בא להתפלל. אם הוא לא יודע לעשות כוונה שלו, לא כוונות של הרשש, אם הוא לא מכוון שהוא הולך להתפלל לפני מלך מלכי המלכים, אז יכול להיות שהתפילה לא תעבור את התקרה הזאת. תפלל. מה זה תפילה שלו? דוגמה, מה יהיה הדין אם עכשיו בן אדם, לצורך המשל, עכשיו בן אדם בא ומתפלל 18. מתפלל בן אדם 18. פתאום ב-18 זה בן אדם באמצע 18, שהוא מתפלל ב-18, זה מישהו עושה לו ככה. מפריע או לא מפריע? באמצע 18. ברך עלינו השם אלוקי השנה הזאת. תן טל ומטר לברכה על כל פני אדמה. ורבה פני תבל וסבע את העולם כולו מדרך. ומלא ידינו עם ברכותיך, הוא מכוון ראשי תיבות מים. ומלא ידינו עם ברכותיך, אתם מכוונים מים? ומעושר ועטות ידיך זה עוד פעם מים. ראשי תיבות, מים, מים, מלא ידינו ברכותיך, הוא מכוון מים, מים העליונים, מים התחתונים, פתאום מישהו עושה לו ככה. מפריע או לא מפריע? מפריע. הוא לא מתייחס. בנדנוד הראשון הוא לא כל כך מתייחס. עובר עוד קצת, עוד פעם עוד. טוב, מי זה? תקל בסוף, באמצע 18, זה סתם איזה מישהו, מה לא תגיד? מה העניינים? מה זה מעניינים? אני עכשיו ב-18, אני לפני מלך ולזה הזמן שנזכרת לעשות לי ככה. הוא מתעצבן, הוא מחכה אחרי שאתה אומר, תגיד מה אתה רואה אני מתפלל, אתה רואה אני מול ההיכל, לא עושה ככה עם טלית, תפילין, מה אתה עושה לי ככה? הגיוני שמישהו ייתן לחבר שלו את ההזדמנות לעשות ככה? לא הגיוני. נכון? אדם מתפלל עכשיו לפני הבורא ברוך הוא. לא הגיוני שהוא ייתן לאיזה מישהו אפשרות
ואם נגיד הוא נתן למישהו את האפשרות, פעם הבאה מה הוא יעשה? ייתן לו עוד פעם את האפשרות? תגיד לו, תשמע, אני עכשיו הולך להתפלל, אל תעשה לי ככה, אני רוצה להתפלל כמו בן אדם. הגיוני או לא הגיוני? הגיוני. בא בן אדם, נכנס עם טלפון. אבל הוא יודע שעם הטלפון הזה אסור שעכשיו באמצע פתאום ישמעו כל מיני, יש כאלה כל מיני מנגינות. באמצע השמונה אתה שומע, ילל, ילל. לא יודע, כל מיני מנגינות של אנשים. היום עשו חסידות, מנגינות חרדיות וזה, אבל זה מנגינה. אז הוא שם את זה על רטט. ומניח את זה בכיס. באמצע ה-18 מה זה עושה לו? זה לא עושה לו ככה? זה רוטט לו בכיס. מה, זה לא מישהו ב-18 קורא לך? ועוד צלצול. אז הוא צריך לחבות את זה, מה, איך הוא מפריע לי? הוא מפריע לך או אתה הפרעת לעצמך? עוד 18. אז יש כאלה באמת עושים בסדר, לא מניחים אותו על עצמם, אבל שמים אותו על השולחן. שוכחים, ואז רואה את כולה שם. היה אחד ששם את זה על השולחן וזה רעת רך, נפל ומחלט, קיבל את עונשו. אז זה אדם לפני שנכנס להתפלל, עושה חשבון, אני נכנס להתפלל, אני צריך לפני שנכנס להתפלל, להוציא מעצמי את כל מי שעתיד להפריע לי. כמה זמן בדיוק אני מתפלל? 4 דקות, 5 דקות, גג 6 דקות. 6 דקות! מה, אני לא יכול 6 דקות להיות ככה בנחת? זה תפילה אחרת. אדם מכין את עצמו. באים רבותינו ואומרים, יש 2 סוגי תורה, ויבדל אלוקים בין מים למים. יש תורה, המדרש שכתובה באחרונים, שהתורה הזאת הולכת ישירות לקליפות, עד כדי כך שאסור ללמד אותו תורה. כי אם אתה מלמד את התורה, יש כאלה שמוצאים את עצמם מקובלים בעיני עצמם, חופשים ג'לביות, חופשים כל מיני דברים, והם כולם עצמם ממש ממש מכוחות הטומאה. איך הם לומדים את התורה? הם נראים כמו אנשים טובים, עם הדרת פנים וכולי, אבל הם ממש ממש מהקליפות. איך שאתה בא אליו הוא רוצה לתת לך, אמר לך כמה פעמים להיזהר מאנשים כאלה. איך שאתה בא אליו הוא נותן לך מכת ריכוך, שתאמין לו שהוא יודע. נכון, לאבא שלך קוראים יוסי? הוא אומר, וואי, איזה מקובל זה. ונכון, אחותך קוראים לה דינה, נכון? שם בכבוד. וזה כבר נהיה רבו המקובל, והוא פותח בתהילים, פותח בספרות תורות, פותח בנבואות. אלה, מי יודע מה הכשרות שלו? מאיזה כוחות? כמה אנשים הולכים לכל מיני כפרים וכל מיני זה, מגיעים לסבתות זקנות ערביות, מלמדות אותם שמות של טומאה. כמו שאברהם אבינו מסר שמה. ליצחק נתן כל שלו ליצחק, ולאגר שחרר אותה, ורש"י אומר שמה נתן למה? שמות של טומאה. איך הם לומדים תורה שלהם? בלי נטילת ידיים. של בוקר. ושרוח הטומאה תשרה עליהם. ככה לומדים. באה התורה ואומרת, תדע לך. אדם בעל עבירות, שבא ללמוד תורה, התורה שלו לא קדושה. כי הכלי קיבול שלה, זה כלי טמא, כלי מלוכלך. אני אביא לך עכשיו סטייק הכי טוב בעולם, הכי עסיסי, הכי יפה בעולם. אבל אני אשים אותו במסעדה יוקרתית ויפהפייה. אבל אני אשים אותו על צלחת מלוכלכת. צלחת מלוכלכת, עם שאריות שמישהו אכל לפני כן. ואביא לך מזלג מלוכלך. במסעדה יוקרתית יפהפייה. מישהו יאכל את זה? אני לא המזלג לא נקי, ואיך אתה שם לי כזה צלחת? אתה לוקח לי אוכל כזה יפה, שם לי אותו על צלחת כזאת מלוכלכת? מלאה שאריות, מלאה לכלוך, מלאה... מי אוכל ככה? אבל אומר לך, תשמע, סטייק חדש, עכשיו הבאתי לך אותו. נכון, אבל תראה את הצלחת. איך אני אוכל ככה? איך יבדה לי כוס ככה מלוכלכת? אם אדם בא ככה ללמוד תורה, בא ללמוד תורה, שהכלי שלו, הגוף, הנשמה, מלוכלך, התורה לא נכנסת, זורקים אותה לפח. עכשיו לתורה אין פח הזה שלום, אז היא הולכת למקום אחר, היא נשאבת לקליפות. אומר האלוקים, ויעש אלוקים את הרקיע, ויבדל בין המים אשר מתחת לרקיע לבין המים אשר מעל הרקיע. אבל יש תורה שהיא תורה קדושה, שהיא עולה מעל הרקיע, היא עוברת המחיצות של הטומאה. זה תורה אחרת, זה מים אחרים, זה המים העליונים, זה המים העליונים שעולים למעלה. איך אדם יגיע לתורה הזאת של המים העליונים? אדם צריך לטהר את עצמו. אתה בא ללמוד תורה אף על פי שלפני כן יכול להיות שחס ושלום עשית עבירות.
או אף על פי שאתה יודע שאתה עתיד ללכת לעשות חס ושלום, אתה עוד לא מתוקן. אבל רק מחשבה לך לפני שאתה נכנס ללמוד תורה. איזו מחשבה? אני רוצה שהתורה הזאת תתאר אותי. קשה לי עכשיו ריבונו של עולם. אני לא עושה עבירות בקום עשה, חס ושלום. בגלל שהעץ הרע מפתה אותי, העץ הרע לוקח אותי, העץ הרע שאוהב אותי. אבל אני רוצה לתאר את עצמי. אם אדם בא עם הכוונה הזאת, זה תורה אחרת. זה תורה עם רצון להתקדש. התורה הזאת יכולה לעבור מעל הרקיע. להתחבר לאן? למעלה לאלוקים. אומר רש"י, למה לא נאמר ביום השני של הבריאה כי טוב? אומר רש"י, לפי שלא נגמרה מלאכת המים עד יום שלישי. בתורה זה מה שאומרים, ביום שלישי פעמיים כי טוב. ביום שני כל יום שאלוקים גמר את הבריאה הוא כתב וירא ויהי בוקר וירא אלוקים כי טוב. ביום השלישי וירא אלוקים כי טוב. ביום הרביעי, ביום החמישי, ביום שישי. ביום השני לא כתוב וירא אלוקים כי טוב, לא כתוב וירא כי טוב. למה? כי לא נגמרה מלאכת המים. כביכול אלוקים התחיל איזה מעשה, לא סיים אותו כביכול, והשאיר את זה למה? למחרת. למחרת שהוא גמר גם את מלאכת המים וגם את המלאכה של יום השלישי, אמר פעמיים כי טוב. גם על יום שני וגם על יום שלישי. זה הפשטות. אבל רבותינו אומרים משהו אחר. עוד משהו בנוסף. אומרת הגמרא ככה, גמרא בפסחים. כי אני אמרתי שבוע שעבר שאני אדבר קצת על מה שנמצא מול גן עדן. מה שנמצא מול גן עדן. קרי גיהנום. אבל אני לא אסביר בדיוק את המדורים, מה שרציתי, כי אני, לפי הפרצופים, שלא יגידו שאנחנו, יש פה קצין משטרה שלא יגיד אתם עושים לנו הפחדה. תישאר לבן. תישאר לבן. כן. אז לא נגיד את המדורים. אומרת הגמרא, ואני אגיד רעיונות. למי הוא מחכה ואיך אפשר לא להיכנס לשם? הרי אף אחד לא בונה על גיהנום, נכון? 7 דברים, אומרת הגמרא בפסחים, נבראו קודם שנברא העולם. ואלו הן תורה ותשובה וגן עדן וגיהנום וכיסא הכבוד ובית המקדש ושמו של משיח. מתוך 7 דברים יש רק אחד בעייתי, גיהנום. מה נברא לפני העולם? תורה, זה טוב. תשובה, דבר טוב. גן עדן, כיסא הכבוד, בית המקדש והשם של המשיח. 6 דברים טוב. אחד מהם לא טוב. לפני שנברא העולם, אלוקים ברא, לפי הגמרא, את החלל של הגיהנום, הגודל שלו, את החלל שלו. גן עדן, אומרת הגמרא בתענית, זה פי 60 מכל כדור הארץ. זה גן עדן רוחני, כן? גן עדן הוא פי 60 מכל כדור הארץ. וגיהנום הוא פי 60 מגן עדן. תחשבו כמה חבר'ה יש שם. הוא לא חייב להיות מאוכלס. לא, אם הוא נברא לפני העולם, כלומר ההגדרה של אלוקים ידע מי הולך לשם. יש הרבה גויים, זה בסדר. גן עדן זה פי 60 מהעולם. וגיהנום זה פי 60 מגן עדן. איזה מקום יש שם, אה? מגרשי דשא ככה גדולים. לונה פארק. לונה פארקים שם, מדשאות. כן. אומרת הגמרא ככה. אומר רבי יוסי. אור שברא הקדוש ברוך הוא בשני בשבת, אין לו גבייה לעולם. לא קבל לעולם. למה לא נאמר ביום שני כי טוב? כי אלוקים ברא ביום השני עוד משהו. את האש של גיהנום. החלל, הבית של הגיהנום, נברא לפני בריאת העולם. אבל האש של גיהנום נבראה מתי? ביום שני של בריאת העולם. ביום שנבראו בו גם המלאכים. אלוקים ברא ביום שני 2 דברים עיקריים. ברא את האש של הגיהנום, את התנורים, את העצים, את כל המדורות, וברא כנגדו מה? מלאכים. אדם צריך לדעת ביום שני, בחכמי המזלות, שם הגמרא בסוף שבת אומרים, אם אדם נברא ביום הראשון, אם אדם נולד ביום ראשון, הוא יהיה או כולו טוב, אומרת הגמרא, או כולו רע. למה? כי אלוקים ביום הראשון ברא את האור ואת החושך. עכשיו בן אדם נולד ביום ראשון, אז יש לו משיכה להיות או אור או חושך.
כך אומרת הגמרא בסוף שבת, הוא יהיה או אור או חושך. אומרת הגמרא, מי שנולד ביום שני, הוא יהיה בעל מחלוקת. מי שנולד ביום שני, הוא אוהב להתווכח, הוא בעל מחלוקת. למה? כי זה היום שאלוקים הפריד את המים. ויבדל אלוקים בין המים מעל, וזה עשה, וגם לא כתוב בו כי טוב, יום שני. אבל אם הוא יהיה חכם, מה הוא יכול לעשות עם המחלוקת הזאת? להכניס לבית המדרש. לחלוק, להסביר, לפרק, לתרץ. כלומר, הוא לא חייב להיות בעל מחלוקת בחוץ, צריך עם כל בן אדם שזז ברחוב. אומרת הגמרא ככה. איך יודעים שהגיהנום נברא ביום שני? כתוב בישעיה הנביא ככה. כי ערוך מאתמול, תופתה, גמול המלך אוחן, העמיק, הרחיב מדורתה, אש ועצים, הרבה נשמת השם כנחל גופרית בוערה בה. מפחיד קצת. אבל אומרים עבודנו ככה, מה זה כי ערוך מאתמול? גיהנום נברא ביום שיש לו רק אתמול ולא שלשום. איזה יום יש לו אתמול ועדיין אין לו שלשום? יום שני. יום שני יש לו יום אתמול, אבל אין לו שלשום. מפה לומדים רבותינו שגיהנום נברא ביום שני. למה הוא נקרא תפתה? תראו מה אומרת הגמרא. אומר רש"י, יום שני לבריאת העולם, יום שיש לו תמול ואין לו שלשום. למה גיהנום נקרא תפתה? אומר רש"י ככה. גיהנום נקרא תפתה שכל המתפתה ביצרו נופל שם. גיהנום נקרא בעברית שלו תפתה. למה? מי שמתפתה עם היצר הרע שלו נופל שם בגיהנום. הגיהנום זה הכנה למי שנפל עם היצר הרע שלו. מי שלא נפל יש לו הכנה אחרת, גן עדן. אומרים חז"ל ככה, אחד מהעונשים של הגיהנום, אחד מהעונשים המפחידים שאלוקים יצר, זה נקרא עונש שנקרא גלגול. נקרא לכם קצת מה אומר רבי אליעזר פאפו. הוא אומר ככה, אמונת הגלגול היא תעורר את האדם הרוצה ליתן לב ליראה את השם, יראת העונש, כי ייתן לליבו כי רבים החובים לרשע וכולי, שתתגלגל נפשו בדומם, צומח, חי, מדבר, כמבואר, אני מדלק על מילים כאלה, כמבואר בספרי המקובלים. ואז הוא מביא קצת, אני לא אקרא כמובן מה הוא מביא פה, אבל הוא אומר איזה יסוד. ואף על פי, הרי יש בן אדם שהוא קיבל, חז"ל לומדים מפסוק שמופיע במשלי, על 3 פשעי ישראל השיבנו ועל 4 לא השיבנו. חז"ל לומדים שהאדם מתגלגל בתור בן אדם 3 פעמים. עלה למעלה לשמיים, אלוקים אומר לו, אתה יודע מה? עוד ניסיון עליי. הולך, אומר לו עכשיו, אומר אלוקים לנשמה, לוקח את הנשמה למעלה, מביא אותה, אומר לגלגול הראשון לא הלך, לכי שמה לאוצר. יש למעלה בשמיים מקום שנקרא גוף, אוצר, גוף. קוראים לאוצר, זה כל מקום שאני מאחסן משהו. יש אוצר של חול, יש אוצר של יהלומים. יש למעלה בשמיים אוצר שקוראים לו גוף, יש שם נשמות ויש שם גם גופות. אומר לאלוקים, תשמע, עכשיו אתה עם הנשמה שלך, לך תבחר גוף אחר, ועם הגוף הזה אתה הולך למטה לעשות עוד פעם את הניסיון. הולך את הנשמה. אנחנו הלכנו לשמה וראינו שם גופים. עומדים, כמו במוזיאון השעבה. עומדים שם גופים. באה הנשמה אומרת, אני רוצה את הגוף הזה. אומר לאלוקים, סגור? כן, עם הגוף הזה אני אשלים את התיקון שלי, כי למעלה בשמיים היא יודעת. נשמה למעלה בשמיים יודעת מה היא צריכה לעשות. היא באה לאלוקים, אומרת לו, אני רוצה את הגוף הזה. אומר לה, בדוק? אומרת לו, בדוק ריבונו שלה. אומר לה, תחתמי, חותמת על הזה, לוקחת את הגוף הזה, יורדת פעם שנייה למטה, יאללה. שמח, חינגה, הולכת, משתוללת, חוזרת, עובר 70-80 שעה, חוזרים למעלה. אומר לו, כי מה אני אעשה בו? לקחתי אחד ככה שרירי, יפה, היה לי קשר עם השאלה, תן לי איזה גוף ככה, יותר צ'וקמק. ולה, יאללה, תלכי. מגיע עוד פעם שם על הגופות, עוד פעם רואה איזה גופות ככה, אומר לו, לא, אני הפעם, עוד פעם יבחר גוף טוב, אני אצליח הפעם. לוקחת פעם שלישיות גוף, יורדת למטה נשמה. פעם רביעית אלוקים אומר, זהו. על 3 פשעי ישראל השיבנו, על 3 פשעי ישראל אני אשיב אותו, על 4 לא אשיבנו. סוד הגלגול, 3 פעמים יכול לרדת הגוף. אומר שם ככה, ואף על פי כשהוא בגלגול בן אדם אינו זוכר מהגלגול הקודם, אתה עכשיו לא יודע מה הגלגול הקודם שלך, אבל כשהוא דומם, פתאום אלוקים החליט שיהיה סטנדר, אבל כשהוא דומם הוא זוכר ראשיתו שהיה שר גדול ואחריתו היה נבל ונפשו עליו תהבל.
תארו לכם עכשיו בדוגמה שפה בתוך זה טמון איזה בן אדם. עד כדי כך שמביאים בספרי המקובלים, שאם אדם מביא כלכלה של פירות, מה תלך את זה כמה פעמים, לא? אם אדם עכשיו מביא כלכלה של פירות, ופתאום, אחד מהפירות נופל ומתגלגל, קח אותו דברך עליו. למה? פה טמון נשמות גבוהות, הן רוצות, הן קופצות. התפוח פתאום מתגלגל. קח אותו, את הברכה תעשה עליו. איך אומרים בסוף הברכה של בורא נפשות? בורא נפשות רבות וחסרונן. על כל מה שבראת להחיות בהם נפש כל חי. כשאתה לוקח את הפרי, אלוקים כבר גלגל אותו פה. הפרי הזה מחכה רק לדבר אחד. שתיקח אותו ותברך עליו. קח אותו ותברך עליו. עכשיו, אם אתה בירכת אליו טוב, אותו נפש אשר מגולגלת פה, היא עולה למעלה כי תיקנת אותה. בורא נפשות רבות וחסרונן. אלוקים ברא נפשות רבות ואת החסרון שלהם. איפה הוא ברא את הנפשות הרבות? בכל מיני פירות, בכל מיני אוכלים. ברא. הוא ברא נפשות רבות עם החיסרון שלהם. ואתה מה עושה עם הברכה שלך? להחיות בהם נפש כל חי. להחיות את הנפש שיש בהם לעבור אותה למעלה. עכשיו, אם אתה לוקח את הפרי וברוך לא החייאת כלום, אז היא כביכול עולה למעלה, ויש לאותה נשמה צער גדול. היא אומרת, אם הבן אדם הזה היה מברך כמו בן אדם, הייתי מגיע לתיקון שלי. עכשיו החזיר אותי למעלה, אני צריכה עוד תפוח ועוד גלגול. היא כאילו מחכה לו בפינה. אומרת, אל תדאג, אנחנו ניפגש למעלה. גם אתה תהיה נשמה ותעלה למעלה. שם בעולם רוחות אנחנו יכולות להיפגש ביחד. שם. אז אדם צריך לדעת שהוא לוקח את הפרי, לוקח איזה משהו, לברך עליו, לברוא בו נפש כל חי. אומרת הגמרא מעשה. זה לא להפריד אותם יותר מדי. אומרת הגמרא מעשה. זה גמרא במסכת ברכות. אומרת הגמרא ככה. שתי הבנים של רבי חייא טיילו, הלכו לאיזה מקום, ופתאום הם ראו, שמו לב שהתלמוד שלהם נשכח מהם. לא זוכרו את התלמוד שלהם, היה להם צער גדול. אומר לו, תגיד, מה הסוגיה? אמר לו, לא זוכר כל כך. מה הסוגיה? אני לא זוכר כל כך. היו מצטערים, היה להם צער גדול. אז אמר אחד לחבר שלו, אמר לו, תגיד, נראה לך שאבא יודע את הצער שלנו פה בעולם הזה? אבא יודע? אמר לו השני, איך הוא יודע? ברגע שהוא כבר נפטר, עלה למעלה, יש ניתוק. בין האבא למעלה לפה, הוא לא יודע. הוא לא יודע. כמו שכתוב באיוב, יכבדו בניו ולא ידע. הבנים שלו יכולים לכבד אותו, אחרי שהוא נפטר, והוא למעלה בשמיים לא יודע. אז אחד אמר לאחיו, ברגע שהנשמה עלה למעלה, מנותקת, לא יודעת. אמר לו השני, איך אתה אומר לא יודע? כתוב, אך בשרו עליו יכאב, ונפשו עליו תאבל. כלומר, גם בן אדם מרגיש את הצער של המיטה, מרגיש את הצער של חיבוד הקבר, מרגיש. אמר לו, לא. הם יודעים את הצער של עצמם, הם לא יודעים את הצער שלנו. את זה הם לא יודעים. אמר לו, בוא אני אוכיח לך. מביאה הגמרא מעשה. אומרת הגמרא מעשה, היה חסיד אחד. שהיה ערב ראש השנה, וזה היה שנת בצורת. היה חסיד, היה שנת בצורת. ערב ראש השנה היה שנת בצורת. ואותו אחד הגיע הביתה ערב ראש השנה, לא היה לו מה לאכול. אשתו התחילה לריב איתו, לא היה לו מה לאכול. יצא החוצה קצת עשה סיבוב, ראה עני. בא אליו העני הזה, אמר לו, תגיד, יש לך משהו? זה, פה הוא הסתכל לחסיד הזה, לקח את הפורטה שהיה לו, את הדינר האחרון שהיה לו, נתן לבן אדם. חזר הביתה. אשתו אומר לו, תגיד, איפה הכסף אני רוצה לקנות לאכול? אמר לה, מה לאכול? נתתי את זה לעני. נתתי את הדינר הזה לעני. אמר לי, אשתו, תגיד, אתה נורמלי? מה אנחנו נאכל? אין לנו עכשיו אוכל בבית, אתה לוקח את השקל האחרון ונותן את זה לעני? ומה, אנחנו לא נתחרבים עני? התחילה לריב איתו, התחילה להקנית אותו ערב ראש שנה. אמר לו, איפה, מה נעשה את החג? 4 ימים, זה מחובר, אפילו ערב תבשילים לא עשית. רבה איתו עם אותו חסיד אחד. הלך אותו בן אדם מהצער שלו, רצה לקיים עצמו כאילו 4 מיתות בדין, הלך וישן ליד בית הגברות. אמר, פה בטוח לא תחפש אותי. למה אם אמר אם ילך לבית המדרש, היא ודאי תבוא אליו. הלך ולן בבית הגברות. יושן אותו בן אדם ככה, אותו חסיד בבית הגמרות, פתאום הוא שומע 2 רוחות מדברות אחת עם השנייה. רוח אחת מדברת עם החברה שלה. זה היה ערב ראש השנה. אומרת אחת לחברה שלה, בואי נשוט בעולם. הרוח אומרת לחברה שלה, בואי נרחב בעולם.
ונראה, נשמע מאחורי הפרגוד, נעלה למעלה בשמיים, יש שם מקום שיש שם את החדר הסגלגל, שם שומעים כל מה שעתיד לצאת בעולם הבא. בוא נשמע מה מתוכנן לעולם השנה הזאת. אמרה לחברה שלה, אני לא יכולה לשוט איתך, אני תפוסה פה בקבר, אני לא יכולה, את תלכי למעלה, תשמעי, תביא קצת רכילות מלמעלה מהשמיים, תרדי למטה, תספרי לי מה היה. אתם מכירים את אלה שהם עושים סיאנס, בטח לא עשיתי, אבל יש כאלה הם עושים. אני פעם ראיתי, לא עשיתי כמובן, אבל פעם ראיתי מישהו שעשו. הם הלכו לאיזה מקלט, אני לא אגיד לכם בגדול איך שלא תעשו, כי זה איסור תורה, כן? לא תדרוש של המתים, זה אסור לעשות. אבל זה שיהיה זה ודאי, כי מצד הסברה, אם אלוקים אומר אל תעשה, אל תדרוש של המתים, פירוש הדבר שאפשר לדרוש, רק אתה אל תדרוש. אל תאכל חזיר, פירוש שיש חזיר, רק אל תאכל אותו. אל תתגלח עם תאר, פירוש שיש תאר, רק אל תתגלח איתו. אל תדרוש של המתים, כי יש מתים, אבל אתה אל תדרוש אותם. אז הם לוקחים, אתם אל תדרשו, אבל הם לוקחים כזה בריסטול כזה גדול, והם לוקחים כוס, אמרתי לך פעם איך הם עושים את זה? בגדול הם לוקחים כוס כזה, צעירים 22 עיגולים, כמניין האותיות אלפא ביתא, אם מחמירים עושים גם אותיות מנצפח, שתקנו הצופים, והם עושים גם כתוביות, 10 כתוביות, 1, 2, 10, והם כותבים כן, לא ובית, בכוס, כותבים בית, כן, לא ובית, ואז יושבים באיזה מקום ככה נידח, אם לא היה פה בית כנסת, היו במקלט ככה מקום חשוך. מחמירים עושים מספרים. לא, אז הם עושים ככה, סוגרים את האורות, שמים 2 נרות, קנדל כאלה, 2 נרות כאלה, והם מחזיקים ידיים, בגלל שיהיה להם כוח לדבר הזה, ואומרים, אם יש פה רוח, שתבוא לכל. עכשיו לא נוגעים בכוס, כולם מסיימים אצבעות ככה מעל הכוס, ככה, והכוס היא באוויר, האצבעות מעל, זה מה שאמרתי, אני לא מאמין לכם, בואו נראה זה, לא, אולי אסור היה שם ללכת, אבל נסיים את זה ככה מעלה, זה לא שלפני 15, 20 שנה כמעט. אבל נסיים את זה ככה, והם מסתכלים. ואז אומרים, יש בזה שהכוס תזוז למילה כן. הכוס עשה למילה כן. לכי לפלוני, זה זז אליו. לך לאלמוני, זז אליו. יודעת בדיוק. שואלים אותה מה השם שלך? אז היא אומרת, איך היא אומרת את זה? הכוס הולכת יש מישהו כותב, הוא המזכיר. היא הולכת לאות א', לאות ג', לאות ד', אתה כותב את האותיות, ואז היא חוזרת לבית, שווים שזה הפסק, כמו במחשב שיש את הארוך, אז זה הארוך, חוזרת לבית, אתה יודע, פה הפסיק המילה. היא כותבת השמות, היא כותבת דברים, היא כותבת זה. בן אדם רואה את זה, והנרות עולים למעלה, דברים כאלה, אנשים יוצאים שם מסמרי שיער. אמר לאותו חסיד, אמרה לו, הרוח הזאת, מה זה הרוח הזאת? היא מסתובב. העולם הזה זה לא עולם כמו שאנחנו רואים. אם היום אנשים יכולים לשבת פה, וללחוץ על כמה כפתורים פשוטים, כמה עולה הטלפון הזה? הקשרים לא עולים יקר. כמה עולה הטלפון הזה? 10 שקל בסין, פה עובדים עלינו, 100 שקל, אבל זה עולה 10 שקל. אתה לוחץ פה על כמה כפתורים, אתה מדבר עם מישהו בסין. מה קרה? יש פה איזה אותו, משדר עד ללוויין, והלוויין מריץ את זה לשם, אני לא יודע איך עושים את זה, אבל זה עובד. יש משהו שאתה לא רואה. משהו שאתה יכול בכמה שקלים לדבר עם מישהו בסין. מה יש בעולם באמת? מה אלוקים ברא בחלל של העולם באמת שלו? אז אמרה רוח אחת לחברה שלה, תשמעי, אני לא יכולה לעלות למעלה לפרגוד. את תלכי, תגידי לי מה האקשן. אמרה לה, למה את לא יכולה ללכת? היא אמרה לה, אני אגיד לך למה. בגלל שאני, אמרה, אמא שלי הייתה ענייה. אמא שלי הייתה ענייה, היא אומרת לה. והיא לא קברה אותי בתכריכים. היא קברה אותי עם מחצלת של קנים. כמו שעושים סוכות להבדיל, מחצלת של קנים, כמו הגדרות האלה, הבמבוקים. היא אמרה לי, אמא שלי לא היה כסף. היא קברה אותי במחצלת של קנים. עכשיו, מה קרה? הגוף לא מתעכל מהר, הבשר לא מתעכל מהר. אז ממילא, מתי הרוח יכולה לעלות למעלה ולהישאר למעלה? רק שהבשר, מה קורה לו? מתעכל. כל עוד הוא לא מתעכל, הרוח תקועה בגוף. לא יכולה להתנתק למעלה. לכן קובעים בתכריכים 4, 5, 6 ימים, 7 ימים, הכל מתעכל, הרוח יכולה לעלות למעלה. ורוח תשיב אל האלוקים אשר נתנה. היא אמרה לה, אני עוד לא, הגוף שלי עוד לא יתעכל. את תלכי תטיילי, תגידי לי מה. הלכה הרוח למעלה, חזרה למטה. כל זה החסיד שומע בערב ראש השנה. שומע זה החסיד, רוח אחת חוזרת לחברה שלה, אומרת לה, תשמעי. אומרת לה, שמעתי ששנה הבאה עומדת לרדת גשם בתאריך ככה וככה, וכל מי שיזרע בתאריך כזה, כל התבואה שלו תקבל מכה. כי ירד גשם חזק, ישבור את כל זה, צריך לזרוע רביעה לפני. שמע את זה אותו חסיד, אמר, זכייה בלוטו. הלך זרע כמו שהרוחות אמרו, לא זרע ברביעה השנייה, כדי שהגשם לא ירד ישבור לו הכל, זרע ברביעה הראשונה. הרוויח, תבואה, יבול. שנה הבאה ראה שזה התרגיל, אמר אני אלך עוד הפעם. הלך עוד הפעם, ישן עוד הפעם,
אותו רוח אמרה לה, אני עוד לא יתקל לי הגוף. תלכי למעלה, תראי, תספרי לי מה קורה שם בשמיים. הלכה הרוח למעלה, חזרה. אמרה לה, השנה שמעתי שזה הפוך. השנה הזאת, מי שזורע ברביעייה הראשונה, הכל מתרסק, צריך לזרוע קצת יותר מאוחר. הלוך אותו חסיד עשה בדיוק ככה. עוד פעם הצליח. באה אליו אשתו של החסיד. אמרה לה, אני מכירה אותך. אתה לא הולך לך בחיים. 2 רצוף, כל העולם כולו, כל התבואה שלו הולכת. אתה 2 רצוף מרוויח, איך יכול להיות? לחצה עליו. אמר לה, טוב. אמר לה, תדעת מה? אני אגלה לך. סיפר לה מה שסיפרנו. שהוא הלך, לן בבית הגברות, שמע 2 רוחות מדברות אחת עם השנייה, אמרה לו, שזה סיאנס? אמר לה, מה, חסיד, זה רבי יהודה בן בבאו. אמר לה, מה פתאום? סיפרה את זה לזה, שנה שלישית הוא בא לשמה. אומרת רוח אחת לחברה שלה, תשמעי. אומרת רוח אחת לחברה שלה, תשמעי. בואי נעלה למעלה. אומרת לה, אני לא הולכת איתך וגם אל תגידי לי מה יש למעלה בשמיים. אומרת לה, מה קרה? היא אומרת לה, כי מה שאני ואת מדברות, כבר החיים יודעים מזה. הם יודעים מזה. אומרת הגמרא, הנה הוכחה, שהמתים למעלה בשמיים, יודעים מה קורה עם החיים. אומרת הגמרא, לא, אין הוכחה. אז מי סיפר את המעשה דברים? אומרת הגמרא, יכול להיות שבן אדם שנפטר, הגיע לרוחות, סיפר להם את המעשה וכך הוא גילה להם. אבל לא הם יודעות מה קורה, אלא בא מישהו מהעולם הזה נפטר וסיפר לרוחות. מה הגמרא רוצה להגיד בזה? הגמרא רוצה להמחיש לנו דבר אחד. העולם הזה זה עולם שבנוי על מעבר. העולם הזה זה עולם שבנוי על מעבר. רק דבר אחד אתה צריך לדעת. איך אתה עובר אותו. איך אתה עובר אותו. כמו שיש טירונות לבן אדם. יש טירונות 0.2? יש 0.2? רובעי 0.2. 0.2 זה ג'ובלינג, נכון? כן. מה היית בצבא? אני הייתי הכי קרוב לאש. מה הוא היה? טבח. מכירים אותו? הוא היה הכי קרוב לאש, הוא היה טבח. הוא היה מהפייטרים כל יום באש, קו האש, הוא טבח. אבל הוא לא משקר. הוא אומר, מה, אני הייתי הכי קרוב לאש, חביבי, אני כל יום מול האש. מה אתה אומר? כן, אתה לא נראה ככה, לא, אני כל יום מול האש. זה היה טבח. איך הוא עבר את העולם הזה? טירונות 0.2. בא ככה בשעה כזאת, הלך ככה, חיפש ככה, עשה ככה. יש כאלה, היו קצת יותר מה? יותר פייטרים, 0.4, 0.7, ההוא סיירת, ההוא מטכ"ל, ההוא צנחן, ההוא אב, ההוא לא חזר עד עכשיו, כולם פייטרים. איך אתה עובר את העולם הזה? איך אתה עובר את העולם הזה? אדם, אמרתי לכם, היום ראיתי אותם, שברו שם איזה קיר, שם חשמל, אתה רואה, חשמל כולם נזהרים, אל תיגע, החוט גלוי, החוט זה. אם אדם יודע, החוט של היצר הרע גלוי. היצר הרע ברחוב גלוי, פתוח. אתה רק יוצא החוצה, כבר מתחיל יצר רע. אתה רק מגיע הביתה, כבר יצר רע מול העיניים. אתה צריך לדעת להיזהר. אומר רש"י, למה זה נקרא תפתה? למה הגיהנום נקרא תפתה? כי כל מי שמתפתה ביצרו, מתפתה. יצר רע אף פעם לא בא לבן אדם, אומר לו בוא נעשה עבירות. אני ואתה בוא נלך נעשה עבירות. לא. יצר רע לא אומר לבן אדם בוא נעשה עבירות. יצר רע מושך אותו. מושך אותו לאט לאט. אם הוא לא ישים לב, חז"ל לימדו אותנו את היסוד. עבירה גוררת עבירה. הוא יגיע לעבירות הכי גדולות בתורה. איך? מחוסר תשומת לב. אותו דבר בהתקדשות. אם אדם רוצה להתחיל להתקדש, אומר לעצמו זהו ריבונו של עולם, אני מבין שאני אחד מ7 מיליארד בני אדם, ואני רוצה להתחיל להתקדש עכשיו, להתחיל להתעלות מעלה מעלה. אומרת הגמרא, ותראו לפני מי אתה נלחם. אומרת הגמרא ככה, 7 שמות יש לו לגיהנום: שאול ואבדון ובאר שחת ובור וטיט היבן וצלמוות וארץ התחתית. 7 מדורי גיהנום יש. למה יש 7 מדורי גיהנום? כי יש 7 סוגי יצר הרע. אומרת הגמרא בסוכה, 7 שמות יש לו ליצר הרע. שם אחד של היצר הרע קוראים לו מה? רע.
קוראים ליצר הרע רע. זה שם אחד שלו. אתם יודעים מה ההגדרה של רע? רע, כשאלוקים קרא לו רע, זה רע מוחלט. יצר רע הוא רע מוחלט. שלמה המלך קרא לו שונא. אבל אמר שלמה המלך, אם רעב שונאך, האכילהו לחם. מה הכוונה? אם רעב שונאך. בדור הזה, הנשמות זה נשמות אחרונות. זה תיקון סופי. אז היצר הרע רוצה לקחת הבן אדם, הוא רעב. היצר הרע משתולל. אנשים בלחיצות כפתור יכולים לאבד כל העולם הבא שלהם. בכמה לחיצות כפתור? בכלום. בכמה לחיצות כפתור יכולים לאבד את כל העולם הבא שלהם. היצר הרע רעב. אומר שלמה המלך, אם רעב שונאך, אם היצר הרע שלך רעב, הוא יושב עליך חזק. יש בני אדם, היצר הרע שלהם מנדד להם השכם והערב, השכם והערב. כל הזמן הוא מרגיש, כל הזמן שהוא נמצא במלחמה מתמדת. הוא מרגיש שהיצר הרע מתלבש רק עליו. אומר שלמה המלך, אם רעב שונאך, האכילהו לחם. מה זה להאכיל אותו לחם? מה זה? אני עכשיו בא ליצר נותן לו לחם? מה, אני מקריב קורבן ליצר הרע? מה זה האכילהו לחם? כי גחלים אתה חוטא על ראשו. לחם. אל תקרא לחם, אלא מה תקרא את זה? מלחמה. יש כלל שרבותינו מבטיחים לנו. אומר הפנים מאירות. זה אחד מפרשים על התורה. על פסוק בספר דברים, רק חזק לבלתי יכול את אדם, כי האדם הוא הנפש. אומר שם הפנים מאירות יסוד. אומר תדע לך, כל המלחמה החזקה עם היצר הרע זה רק מתי? בפעם הראשונה. בפעם הראשונה אם אתה נלחם בו, הוא רעב, הוא נלחם בך בכל הכוח, אבל פעם אחת אתה שובר אותו, במלחמה הבאה, בניסיון הבא, כבר יהיה לך מה? הרבה יותר קל. להבדיל. אם אדם עשה עבירה אחת, ברגע שאדם עבר עבירה ועשה אותה עוד הפעם, כבר פעם השלישית אין לו כמעט מלחמה. אומרים חז"ל, אם אדם עבר עבירה ושנה בה, חזר עליה, פעם השלישית נעשית לו כאילו זה כבר מה? אתר, כלומר אין אפילו ניסיון. יצר רע מהאף מושך אותו. אומרים במידה טובה זה הפוך. אם אתה פעם הראשונה נלחם, חזק, נלחם, פעם השנייה עוד הפעם תילחם, פעם השלישית כבר יהיה לך קל. נגמר. אדם רוצה לקבל עצמו שחרית. בבוקר הראשון מלחמת עולם. כולה קם שחרית, כן? אבל כלפיו זה ניסיון. שחרית. כמה אנשים אני מכיר, ראיתי אותם, אמרו לי, תשמע, שחרית אני לא מסוגל. אני ושחרית נתק אותי. לא מסוגל. מנחה ערבית, כן. שחרית לא מסוגל. אני רגיל לישון בשתיים, שלוש, ארבע. אני ושחרית, נדה. לא מסוגל. אבל כשהוא רצה, היהודים משקים במעריב בלי עין הרע. שחרית הוא מגיע. שבר את זה פעם אחת. פעם שנייה, נגמר. אדם יודע הוא מגיע לחבר'ה. החבר'ה שמה רק לשון הרע, רכילות, מחלוקת. עכשיו יצר רע יודע שהוא מתחזק. אבל לא נעים לו ליצר רע לבוא ולהגיד לו, תשמע, אל תלך לחבר'ה. מה, אני לא הולך לחבר'ה? אז יצר רע איך עובד עליו? מה עושה לו את הכלל הידוע? בוא נלך לשם ומה נעשה להם? נחזק אותם. אמרנו, תמיד יצר רע בא לבן אדם כאילו לשם שמיים, מפתה אותו. בוא נלך לחבר'ה, חזק אותם. במקום להוציא אותם מחוזקים, הוא יוצא מה? חלש. נכנס שמה, לא שמה, זה. שבור את זה פעם אחת. עוד הפעם, אתה על הגל. אין אדם שלא יכול להיות חסיד. תזכרו טוב את הכלל הזה. אין אדם שלא יכול להיות חסיד. הגמרא לא סתם מביאה את המעשים על בעלי תשובה. כששלפו אותם מבתי בושת.
מבתי בושת שלפו אותם. היו אמוראים קדושים, תנאים קדושים, זה מפריע. שלפו אותם בתחתית שלהם, בהתחלה שלהם, מאיפה? מבתי בושת. זה גמרא בבבא מציעא. רבי היה מחזר אחרי בני האחרים. שאל פעם אחת, תגיד איפה הנכד של רשב"י, איפה הוא? אמרו לו, זה בבית בושת. עובד, בבית בושת. אמר, אני הולך מביא אותו. מה היה דו-שיח ביניהם? הגמרא לא אומרת. תחשבו איך זה נראה. רבנו הקדוש. אתם יודעים מה זה רבנו הקדוש? מספרים על רבנו הקדוש שאחרי שנפטר, הגמרא אומרת על הסוף כתובות. אחרי שנפטר, היה מגיע בערבי שבתות לבית עוד לעשות קידוש. אחרי שהוא מת. היו אומרים, רגע, חכה, רבנו יגיע. היה מגיע רבי יהודה הנשיא, עושה קידוש בבית, עושה להם קידוש וחוזר לעולם האמת. עד כדי כך היה קדוש. עד כדי כך היה קדוש. היו אנשים היו ממשיכים לחיות עם הגוף שלהם עוד 22 שנה, כמו רבי אלעזר. עוד 22 שנה. עם הגוף שלהם, בעלייה. עד שהיה עשו להם עין הרע והם אמרו, זהו מספיק. הלך, מה היה דו-שיח? תחשבו, רבנו הקדוש יושב מול נכד של רשב"י, שהוא בעצם עובד בבית בושת. נשים היו מזכירות אותו. תחשבו מי נמצא אחד מול צדדי השולחן, מי נגד מי. רבנו הקדוש עם השיא התחתית. הגמרא אומרת, הוא נפך להיות תנא הקדוש. מה הגמרא רוצה? לבזות אותו? לספר על העבר שלו? ללמד אותך. למעלה בתוכו בפנים אלוקים יצר אותך מלמעלה עם נשמה קדושה. יש לך בנשמה עוצמה אדירה. לא משנה איפה אתה, לא משנה באיזה מדור של גיהנום הגעת לאחרון, לארץ תחתית הגעת, לשאול, לאבדון, לא משנה איפה. אם רעב שונאך, האכילהו לחם, תילחם. אל תוותר על הנשמה שלך, תילחם עליה חזק, לנצח. זה הכוח שאלוקים נתן לך. איך? רק תורה. מצוות זה טוב, אבל תורה, אם היינו יודעים עכשיו איך הנשמה של הבן אדם, כשהיא שומעת דברי תורה, נכנסת לבית מדרש, רק נכנסת. רק אם אדם נכנס לבית מדרש, איך קורא לו דוד המלך? אשרי יושבי ביתך. עצם זה שאתה יושב בבית מדרש, אתה כבר מאושר. הנשמה שלך מקבלת. זה כמו אדם כעת שתול על פלגי מים. כעת שתול על פלגי מים. התורה מזדככת. התורה מזכר לך את הנשמה, או תורה. תורה בקדושה אבל. איזה תורה אמרנו בתחילת השיעור? תורה עם רצון להתקדש. ויבדל אלוקים בין מים למים. יש תורה אם האדם לא מכין כלי קדוש כמו צלחת מלוכלכת, התורה שלו לא נקייה. התורה מואסים אותה הולכת לקליפות. אבל אם אדם בא עם רצון להתקדש, אומר לאלוקים, נכון, קשה לי עדיין, אבל אני רוצה להתקדש, ובשביל זה אני הולך לשמוע שיעור תורה, זה תורה אחרת. זה תורה בעזרת השם שמגיעה לאן? מעל הרקיע בעזרת השם יתברך. זה תורה אחרת. תורה של קדושה בסייעתא דשמיא. עכשיו הולכים, זהו 45. עכשיו הולכים לעמוד תפילה, מי שלא יתפלל ערבית הולכים לעמוד לפני הבורא ברוך הוא. חנן, אני צריך לעמוד לפני הברוך הוא בעזרת השם יתברך. אדם יגיד לעצמו, אתה עכשיו הולך להתפלל לפני מלך מלכי המלכים. 6 דקות תכוון, 5 דקות. 5 דקות תתרכז. 5 דקות תבין מה אתה אומר במילים. תדע לך, כשאתה אומר רפאנו השם ונרפא, אם אתה מכוון שאלוקים באמת מרפא, יהיו אנשים שלא יהיו חולים בזכותך, כי אתה מבקש מאלוקים. אם אתה אומר ברך עלינו השם אלוקינו, בכוונה אלוקים יוריד הגשם. אם אתה אומר ריבונו של עולם, אתה מקבץ נדחי עמו ישראל, אלוקים יעשה עלייה לפה לארץ, יקבץ אותנו, יקבץ את הנידחים מכל התפוצות. רק תאמין מה שאתה אומר. תאמין כשאתה אומר, כמו שאתה מחייג אתה מדבר. תאמין כשאתה אומר מילים, אתה לוחץ על התיבות, אתה מחייג לבורא ברוך הוא. תאמין בזה. כשאתה מאמין בזה יגיע הכל. ובשומע תפילה תגיד השם ריבונו של עולם, הוא יפתח ליבנו בתורתו בעזרת השם יתברך, וייתן בליבנו אהבתו ויראתו, שתמיד בעזרת השם נהיה בעזרת השם יתברך ישרים בעזרת השם, ובא לציון גואל במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנינא בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא כל ישראל לפיכך הרבה להם תורה מזאת, שנאמר
אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל לתורה.